בו בבסרה דף פי זין. אומרת המשנה, מוכר יין ושמן לחברו. ותוך כדי שהוא מוכר לו את היין או השמן, והוקרו או שהוזלו. האמת היא שזה לא דווקא יין ושמן, אלא זה כל פירות. ואחד מהם רוצה להתחרט. אם עד שלא נתמלא את המידה, למוכר. מי שנתמלא את המידה, ללוקח. אז כפי שהסברנו בברייסה למעלה, כך גם פה. מדובר שמדדו את היין והשמן בכלי שהוא לא שייך למוכר ולא שייך ללוקח. כלי שהם שאלו. לכן, כל עוד שצריך למדוד, עד שלא נתמלא את המידה, הכלי מושאל למוכר, לכן זה עדיין ברשותו. ברגע שהמידה נתמלאה, זה כבר מושאל ללקוח להחזיק בה את היין שלו, את השמן שלו. אז לכן הוא קנה. ואם היה סרסור ביניהם, סרסור זה המתווך, שהוא בעצם קונה מהמוכר ומוכר ללקוח. הוא לא נחשב כשלוחו של הלוקח, אלא הוא בעלים בפני עצמו, הוא קונה את זה ומוכר. אז אם היה סרסור ביניהם, נשברה החבית, נשברה לסרסור. עכשיו, אדם שמוכר יין והוא מרוקן את היין מהחבית, וחייב להטיף לו שלוש טיפים. הוא חייב להטות את החבית, לשפוך את כל היין והשמן, ושינטפו, שהחבית תנטוף שלוש טיפות מהשמן. הרכינה ומצית. אם אחרי שהוא רוקן ומחר את השמן, הוא הרכין את החבית, ונתמצא שם למטה קצת שמן. למי שייך השמן הזה, הרי הוא של מוכר. והגמרא מבארת, כיוון שהבעל הבית, הקונה של השמן, שהוא הבעלים, בעצם מתייאש מזה. והחנווני אינו חייב להטיף שלוש טיפים. למה? כיוון שאין לו זמן. הוא לא יכול להתעכב אצל כל אחד. רשב"ם אומר, תרודו במחירתו, ולכך לא יזקיקו להטיף דאין לו פנאי. רבי יהודה אומר, ערב שבת עם חשיכה פטור. על מה רבי יהודה מתכוון? על הרי שואל הסיפה, הגמרא תבהיר. מתחילה הגמרא לשאול, המידה דמן, של מי שייך את המידה הזאת שאמרת, עד שלא נתמלט למוכר, מי שנתמלט ללוקח. אילה אם המידה דלוקח, עד שלא נתמלט מידה למוכר, למה מידה דלוקח היא? אז ראשון ראשון קנה. ואלא מידה דמוכר, מי שנתמלט מידה ללוקח, למה? מידה דמוכר היא. אומר רבי, לא במידת סרסור, הם לקחו את הכלי מסרסור. שאת אמרה בו מדקטן, הסייפה, ואם היה סרסור ביניהם, נשברה, החבית נשברה לסרסור, מכלל דרי שלאו בסרסור עסקינה. אומרת אמרה, ככה כוון, הרי שמידה בלא סרסור, הם רק שאלו מאיזה סרסור את הכלי. אבל סייפה בסרסור עצמו, שהוא עומד ביניהם, הוא מתווך, אז הוא קנה את הסחורה מהמוכר, ומחר לא לוקח. כמובן, כל מה שאמרנו כאן, שנתמלא את המידה או לא נתמלא את המידה, זה רק שהמחיר היה מוסכם, ופסקו כבר את הדמים ביניהם. רק אז שייך לומר שיש קנייה. הרכינה ומצית הרי הוא של מוכר. כיסה לי קרבלוזו, כשרבלוזו בא אשכחל לזהירי אמר, מי כאן תנא דאתני רב מידות? האם יש כאן תנא אחד? היש כאן בארץ ישראל תנא שלמד משניות או ברייתות שלימד אותו רב את מידות, הלכות מידות, מה שאמרנו, ארבע מידות במוכרים. אך ווי רבי צרוק ברבדים, יערו לו על רבי צרוק ברבדים. אמר לו, מה יקוקה שלך? דתנה, הרכינה ומצית הרי הוא של מוכר, ואותנן, הרכינה ומצית הרי זו תרומה. חבית שהיה בשמן של תרומו, והוא הרכין, רוקן את כל השמן. אחר כך הוא הרכין את החבית, ונתמצאו שם קצת שמן, טיפות של שמן, זה נקרא תרומו. לכאורה, עכשיו אמרנו שהרכינה ומצית זה לא השמן שהיה פה של הלקוח. אמר לו, הועית מרא לו, אמר רבא בואו, משום יוש, בא לי למנוג בו. באמת, השמן הזה שייך ללוקח, ואותו דבר הוא תרומו. רק בקונה, שקיבל את השמן שלו, הוא מתייאש מהטיפות שבלויים בחבית. אבל בתרומו לא שייך יוש. ואכן, ואני אינו חייב להטיף, היא באה אלו. מה שרבי יהודה אומר בסייפה, שבערב שבת, אם חשיכו לא צריך להטיף. רבי יהודה הרי שקי, הוא לכולה. הוא בא לומר, כל בן אדם פרטי, למרות שהוא צריך להטיף, שלוש טיפין, וערב שבת הוא פטור. עוד דיל מהספיקה היו לחומרה, שאומר גם חנווני צריך להטיף שלוש טיפין. בערב שבת וחנווני יקלו. תושמע, לתני רבי יהודה אומר, ערב שבת עם חשיכה, חנווני פטור, פני שחנווני טעון. יוצא שרבי יהודה הולך על הסייפה ולחומרה. אומר את המשנה, שולח את בנו אצל חנווני.
הוא שלח עם הילד מטבע אחד של פונדיון, פונדיון שווה שני שרים. והוא אומר לו, לך תביא שמן. שמן, צלוחית של שמן, שווה איסר, חצי פונדיון. אז מה עשה החנווני? מדד לו באיסר שמן, ונתן לו את האיסר. גם נתן לו שמן בשווי של איסר אחד, ועוד עודף איסר אחד. מה קרה בדרך? שבר את הצלוחית ואיבד את האיסר. חנווני חייב, הוא אחראי. נראה בגמרא למה. רבי יהודה פותר, שעל מנת כן שלחו. כאילו שאתה שולח ילד, אתה שולח את זה על מנת של החנווני, תן לתינוק. ואם זה יאבד, זה באחריות האבא. ומודיעים חכמים לרבי יהודה בזמן שהצלוחית ביד התינוק. החנווני לא לקח את הצלוחית. הוא מדד חנווני לתוכה את השמן. שחנווני פטור, מבאר הרשב"ם פטור על הצלוחית. וכבר נראה את הסברות. בישלמה באיסר ושמן בהופליגה. דרבנן סברה להודו אשדרה. אתה החנווני שילד מגיע לך עם פודיון, ואומר, אבא רוצה שמן, הוא לא רוצה שתשלח את זה עם הילד, הוא רק מודיע לך, תמצא שליח הגון, אחראי, ותשלח איתו את השמן, את הצלוחית ואת האיסר. ורבי יוסף אמר, לא, לשידור אלי שדרה. כשאתה שולח ילד, אתה אומר לכן, ואני בעצם תשלח את השמן והאיסר עם הילד. אלא שיבר צלוחית אבדה מדעתי. הרי אבא נתן את הצלוחית ביד של הילד, והוא יודע שהילד יכול לשבור את זה, אז בעצם הוא כמו מפקיר את הצלוחית. מה הוא מתלונן? אומר רבו שיה, אחה בבעל הבית, מוכר צלוחיות הסכינן. הוא כגון שנטלה חנווני על מנת לבקרה. הוא לקח את זה כדי לבדוק אם הוא רוצה לקנות אותה. הוא כדי שמואל דמה שמואל הנוטל כלי מן האומן על מנת לבקרו, ונאנס בידו, כמשהו לקח את זה על דעת לבדוק לקנייה, הוא בעצם לקח על זה אחריות. אם זה נאנס בידו חייב. אז כך גם פה, החנווני לקח את הצלוחית לבדוק אם הוא רוצה לקנות אותה, קיבל עליה אחריות, שהוא יחזיר אותה לתינוק, הוא כבר חייב. אז מה, אומרת אמרה, למידי שמואל תנוי? בוא נגיד שהתנאי רבי יהודה שפותר על הצלוחית, חולק על שמואל. אלא רבי ורבי יוסף דאמר תאווה, יוכל בחנווני מוכר צלוחיות הסכינה. אז האבא ביקש לקנות צלוחית, שמן ואיסר, ואז דרבי יהודה לטעמי, כי בעצם הוא אומר לו, תשלח את זה עם התינוק, ורבנן לטעמי הוא שהוא רק בא להודיע לו, תשלח עם אדם אחראי את הצלוחית, השמן והאיסר. יוכל מסעיף, הם מודים חכמים לרבי יהודה בזמן שהצלוחית ביד התינוק. הוא מדד חנווני לתוכה, שחנווני פטור, למה? והוא אמרת לו, דו שדרה. הוא שלח להודיע לו, תראה, תשלח את זה עם מישהו אחראי. אלא, באי ברבין ורב חנין ברבין, דאמרי תרווי. אחרי במעסקינן כגון שנטלה למות בה. סתם בן אדם פרטי ששלח צלוחית עם הילד שלו. והחנווני לקח את הכלי והשתמש בזה. הוא מדד בזה את השמן. הוא כדי רבי, לא אומר רבי, היא קישה נתחייב בה. מה רבי דיבר? רבי דיבר במציאה. אדם זקן שרואה איזה בהמה ברחוב שאין דרכו לקחת בהמות ברחוב, זה לא לפי כבודו, פטור מלהחשיב את העבידה הזאת. אבל אם הוא כבר הקיש בה, נתן לאיזה מכה, אז הוא כבר נתחייב בהשבת הבידה. אז כך גם פה. כמה שהשתמשת עם הצלוחית, קיבלת עליה אחריות. ומה שואלת אמר, אמור דמה רבי בבעלי חיים דן קיטינו נגרי בריאטה. בעצם כשהוא מקיש אותה, הוא מרגיל אותה כביכול ללכת לאיזשהו כיוון, לקחת פסיעות בחוץ. אבל כי היגב למי אומר, אלא אמרו ואני והרי שבחבורה תרגמנוה. ומאנו, מי הוא הרי שבחבורה? רב זיירה. אחרי במעסקינן כגון של נטלה למות בה לאחרים. הוא לקח את הצלוחית למדוד שמן לקליאנטים אחרים. אז בעצם הוא שאל את הצלוחית. הוא בשואל שלא מדעת כל מפלגה. מר סבר שואל אבא. אז אם כן, הוא לא חייב בחיות גמורה. הוא מר סבר, גזלן אבא. רבונו סובים הוא גזלן גמור, הוא קנה את זה והוא מחויב עד שהוא יקיים באישים, כל עוד שלא קיים באישים הוא צריך לשלם. רבי יהודה אומר, הוא שואל. שואל שלקח צלוחית שלא מדעת, אם הוא יחזיר אותה לאותו מקום שהוא שאל משם, וזהו יצא ידי חובה. לכן כשהוא יחזיר את זה לתינוק שמשם הוא שאל, נפטר. עד כאן דף פיזן. רק לפי זה יוצא שבסעיף שאמרנו, בזמן שהצלוחית ביד תינוק הוא מדד חנווני לתוכה, אפילו שהחנווני לקח את זה ביד שלו, העיקר שהוא לא מדד בזה לקליינטים אחרים, הוא לא שאל את זה, הוא לא גזל את זה. עד כאן דף פיזן.